מה המצב חברים, וערב טוב לכם. קוראים לי פלג ואני כאן נטו בשביל הכיף. מה שעשינו בסרטון הקודם היה מאוד מעניין. אנחנו ראינו איך ספון במקום אחר יכול לשנות קצת את שיטת המשחק, למרות שהיא נשארת די אותו דבר. הסיבה שהתחלנו בפעם השנייה מחדש זה בגלל פירמוט שלא היה מושלם כל כך, ואני בבזיזותי לא שמרתי את השמירה של הסרטון הראשון. כך שהתחלנו את הסדרה סוג של מחדש. ובעצם סיימנו את המשחק הקודם שלנו בזה ש... רגע, אוקיי, בסדר. למה זה כתוב הפוך? בסדר, עולם רשמי, שיהיה. מה שעשינו בפעם שעברה זה השגנו קצת ברזל, אבל לא יותר מדי, מספיק בשביל פיקאקס ומספיק בשביל מגן. נלחמנו במעט כוחותינו נגד המובים של הלילה, ועשינו עבודה יחסית טובה בזה. השגנו את היהלומים הראשונים שלנו, אם אני זוכר נכון, אנחנו עם 5 יהלומים עכשיו. מה שעכשיו עשינו לקראת סוף הסרטון זה השגנו עץ, ואנחנו צריכים קצת משאבים, קצת אוכל, ואני אראה לכם איך למצוא מערה טבעית, מבלי שאתם, מה זה הרקע האדום הזה? בואו נעשה רנדרינג, מבלי שאתם עכשיו מוצאים מערה ממש ישירות מתחת לספון שלכם, שזה לא תמיד המזל של כולם. עכשיו, אני מתרגש, זו הפעם הראשונה שאנחנו עושים סרטון שבו לא מתחילים מאפס, ככה שאני הולך להראות לכם דברים חדשים לגמרי. בואו נראה מה אנחנו נשיג בשעת משחק בערך, כי זה הזמן שהקדשנו לזה עד עכשיו, כל פעם. דבר ראשון, יש פה קריפר, צריך להיות ערני ולהיזהר. בואו ננסה להשמיד את הקריפר הזה, ונקווה שלא יהרוס לנו את העמוד הזה כמו מקודם. יש! השגנו את הגן פאודר הראשון שלנו אולי? לא שאני רואה. אין לנו עדיין גן פאודר. לא נורא. אנחנו צריכים את הגן פאודר למשהו מאוד מתקדם, מאוד בהמשך. עכשיו לילה וצריך להיזהר. זה נקודת הספון שלנו החדשה, ואנחנו אולי נשים פה אפילו כמה לפידים, גם שיהיה קל לראות וגם שקצת פחות מובים יעשו פה ספון. אם כבר הצלחתי לעלות לפה, בואו נעשה את זה טיפה יותר גבוה. ואנחנו נעשה בלי דמג', איזה יופי, קצת פרקור. בואו נלחץ F3 ונראה מה יש לנו פה. צפון, דרום, מזרח ומערב. בפסקה השנייה בצד שמאל בשורה הרביעית, South, West, North, East. מה שאני אוהב לעשות זו הדרך מה אני אוהב לשחק. אם אני מחפש דברים בסתם מקום אקראי, אני כל פעם מכסה כיוון אחר. עכשיו אני הולך לכסות את הצפון. אנחנו הולכים קצת צפונה, מטיילים לנו. אנחנו נטייל מקסימום 1000 בלוקים, תסתכלו טוב על ה-XYZ, ה-Z זה האחרון, מינוס 173, הוא עולה ויורד כשאני זז צפון דרום, בסדר? 173, 45, יפה. אנחנו נתרחק מקסימום 1000 בלוקים, מה שאני מחפש זה קצת חיות בשביל אוכל, ואני מחפש על הדרך כניסה טבעית למערה, משהו נוח, ואם אנחנו לא נמצא את זה כל כך בקלות, אנחנו נחפור עוד בורות עד שנמצא עוד מערות, כי זה חשוב מאוד שנשיג מערה. אנחנו בלי מיטה בשלב הזה, וזה בסדר. עכשיו שיש לנו חרב ומגן, מי יכול לעצור בידינו? רק צריך להיות טיפה זהירים, כי אנחנו לא עד כדי כך חזקים, שלא יהיה לנו לראש, שמה שתרצו, שנקרא לזה, לא יהיה לנו לראש. איזה יופי, השלג הזה. יש פה קרח ותראו משהו עכשיו. יכול להיות שיבואו לנו פנטומס, כי לא יש לנו הרבה לילות, אבל שימו לב, אני שם פה סירה ותראו איזה מהר אני זז. חוץ מהלאגים שעכשיו יהיו בגלל הרנדרינג, אנחנו אף פעם לא היינו שם, אז הולך להיות לאגים, ובפעם הבאה שנהיה שם כנראה שלא יהיה לנו לאגים. אבל בגדול, אל תייחסו ללאגים האלה, זה... קריפר. אל תייחסו ללאגים האלה. זה בדרך כלל שיטה מאוד... מהירה לזוז ממקום למקום. בואו ניקח חזרה את הסירה שלנו. קריפר התפוצץ עליי והוריד לי דמג' בגלל הלאגים. אני הכי שונא שדברים רעים קורים בגלל לאגים. אני מחכה שהרעב ירד, אני אוכל למלא את החיים. זה היה האוכל האחרון שלנו, אז אנחנו נצטרך מאוד להיזהר. אנחנו עדיין מסתכלים צפונה, כן. זה חשוב, כי אני רוצה לזוז כמעט בקו ישר צפונה, כי אין לי מצפן. כי אז אני אזוז בדיוק לכיוון ההפוך, ואני אגיע ככה לספון,
שלנו. אוקיי? אנחנו מסתכלים צפונה, ואנחנו מתחילים לעשות את דרכנו, לחפש אוכל ולחפש מערות. מה אנחנו רואים כאן? את האמת שאת זה אני לא מכיר. מישהו יכול להגיד לי בתגובות? מעניין מאוד. Firefly Bush. כנראה שזה משהו חדש יחסית, אני לא מכיר את זה עדיין. בסדר, עץ כבר יש לנו. אנחנו נחפש קצת אוכל ומערות. האם זו כניסה למערה? בוא נגיד, אנחנו נחזור לפה. בלי אוכל אנחנו לא יכולים להיכנס למערה. זה לא בא בחשבון וזה לא חכם. אין לנו אוכל בכלל, נכון? יש פה דלת. אולי אני אאסוף אותה כי קצת יותר מאוחר במשחק יהיה לה שימוש. אני אראה לכם. אבל זה הרבה בהמשך. נאסוף קצת דלת. יש פה הרבה אזורים שנראים כמו כניסה למערה, וזה יכול מאוד לשמש אותנו בהמשך. מה שכן, בלי אוכל, לא בא בחשבון. אנחנו נמשיך ללכת בקו יחסית ישר, בלי לשנות יותר מדי את הכיוון, כדי שנחזור דוך. אנחנו נתרחק מקסימום 1000 בלוקים. כרגע אנחנו במינוס 460 כשזה יהיה מינוס 1000, אנחנו נגיד טוב יותר מדי, בואו נעשה אחורה פנה. ונחפש בכיוון אחר אם עד אז לא נמצא מספיק אוכל. יש פה עכביש. בואו נילחם נגדו. יש לאגים וזה קצת קשה. בעייתי מאוד המצב שלנו, את האמת. אנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו להילחם באף אחד. אני פשוט אלך בקו ישר ולחפש אוכל. בעייתי מאוד יהיה למות כאן, כי אנחנו רחוקים מהספון, יהיה קשה להגיע לכאן. אבל לפחות אנחנו הולכים בקו ישר. אוי ואבוי. טוב, אנחנו צריכים לברוח. ראיתי שם חזיר. בגלל הלאגים זה מקשה את זה עוד יותר. עוד כמה זמן הלאגים האלה יישארו. עכשיו בוא נראה. לבולטר יש חץ ביד. אני אומר, טוב, יש פה סקלטון. זה מצב גבולי, כי אין לנו אוכל. מה הדבר הנכון לעשות במצב כזה? אני הייתי אומר, ננסה לבוא לחזיר הזה איכשהו מסביב. נתגנב ממש מהר. ואנחנו נבשל אותו בנקודה בטוחה, רחוקה מכאן. וננסה לא למות בדרך. אם נמות, קודם כל, אנחנו נשאיר F3 פתוח רגע לפני. לפחות ננסה לשים לב לזה. אבל אנחנו זוכרים שאנחנו הלכנו בערך ישר צפונה. ואנחנו נרוץ לפה הכי מהר שאפשר, כדי להביא את הדברים שלנו בחזרה. אני חייב את החזיר הזה. יופי. אנחנו נשמור על הדברים בטוחים. יש פה עוד חזירים. כרגע מה שאני רוצה לעשות זה לבשל אותו במקום יחסית בטוח. פה יש הרבה קריפרים, אני כבר רואה. אני הולך לעשות את זה חכם, אסטרטגי. בואו תראו מה אני עושה. יופי, ועכשיו אני מבחינתי אפילו בורח. ניתן לזה לעבוד קצת, ואני רואה שהשחר מתחיל לפצוע והבוקר מתחיל לעלות. יש לנו כבר חזיר, יש לנו כבר אחד, ואנחנו יכולים לאכול, והחיים שלנו מתחילים להתמלא. יופי. בואו נצוד את שאר החזירים.
מעולה. אנחנו מחממים את שאר החזירים פה. האור עלה, הרבה יותר בטיחותי להיות פה עכשיו. ואני רוצה להראות לכם איך מכינים עוד משהו. אין לנו קראפטינג טייבל כי הקודם נפל. אנחנו נכין מעשנת, סמוקר. 4 לוגס ולא פלנקס. והדבר הזה מבשל הרבה יותר מהר. פעם הבאה שנבשל אוכל, אנחנו נשתמש בזה. יפה. עכשיו אני הייתי נפטר מכל המובים האלה שנשארו שם. בואו ננסה להוציא מהקריפר הזה גן פאודר. יש לנו גן פאודר. זה חשוב בהמשך המשחק ופחות עכשיו. אוקיי? עכשיו אני זוכר שבאנו קצת מהכיוון הזה. ובואו נסתכל, נגיע מקסימום ל1000 בלוקים. אם לא נמצא עוד אוכל, נעשה אחורה פנה ונסתובב דרומה. אני רואה פה כבשים. אם יש לי 3 כבשים באותו צבע, אפשר לבנות את המיטה הראשונה שלנו, ואנחנו לא נצטרך להתמודד עם המובים האלה בלילה. והמשחק יהיה הרבה יותר קל, נוח ובטוח. יש לנו 3 וול באותו צבע. המשחק עכשיו השתנה. הולכת להיות לנו מיטה. 3 פלנקס, 3 וול. יש לנו מיטה. אני מתרגש ויש לי צמרמורות בכל הגוף. ועכשיו יש לנו קצת חזיר וקצת כבש. אולי אפילו נסתפק בזה בתור התחלה. אם נהיה מחושבים וחכמים ונילחם נכון, יכול להיות שזה יספיק. אני רוצה עכשיו להניח פה את הסמוקר ולהדגים לכם איך הוא מבשל יותר מהר. אני אוהב את המנגינה הזאת. כפי שאתם רואים, הוא מעשן את הכבש הזה יותר מהר. המוצר המוגמר יוצא בדיוק אותו דבר, אבל הדרך לשם היא הרבה יותר קלה ומהירה. מעולה. אני רוצה לחזור דרומה ולבדוק את המערה הטבעית שראינו שם, שהצצנו עליה. אם יורד עכשיו החושך, לא יהיה מה להילחץ, כי יש לנו מיטה, אנחנו תמיד יכולים להניח אותה אם נרצה. מאוחר יותר במשחק, כשנצטרך את הפנטומס, הפנטומס זה מובים שבאים ברגע שאתה לא ישן יותר מ3 ימים במשחק. אנחנו נצטרך אותם בהמשך, עדיין לא. ואז אנחנו נפסיק לישון בכלל, אבל גם נהיה יותר חזקים ומוכנים לזה. כרגע אנחנו חלשים מדי. הולך דרומה, נכון? כן. זאת לא הייתה כניסת מערה של מקודם לדעתי. או שכן. יאללה, בוא נבדוק את זאת. אני אניח את זה קרוב. ואניח... בסדר, שיהיה פה. לא, אין פה משהו מיוחד. אבל אולי פה יש. בוא נכין עוד לפידים.
אני תמיד שם הרבה לפידים במערות, כדי לסמן איפה הייתי. אני בלי מגן בכלל, צריך להיזהר. יש לי אמנם 5 חתיכות יעלום, אבל רצוי להשתמש ביעלום הראשון לפיקאקס, וזה בשביל כמה דברים. אז אני פשוט בונה למצוא ברזל מאוד מהר, וישר לעשות ממנו שריון. הזומבי הזה מלחיץ אותי. אני רוצה לפנות לי קצת שטח ולהשתמש בסירה בשביל ליפול. אוקיי, זה מעניין. אני שומע סקלטון. טן טן. ברזל ורדסטון. מעולה. אני רק צריך להיזהר מהסקלטון שאני שומע. אני רואה זהב ואני רואה לא מעט ברזל. זה הולך, כאילו, באמת, היוצרות הולכות להתהפך כל כך בקרוב, תכף תראו. צריך עדיין להיזהר, כי אני עדיין בלי השריון, אני עדיין לא לובש את הברזל הזה. וואו! אוקיי, לזה לא ציפיתי. מפחיד. חכו רגע. טוב, קוסומו, אני אעשה את זה מהר. אנחנו נגיע לפה כנראה בהמשך באופן טבעי, אבל תנו לי סתם לסמן שיש פה משהו מיוחד. מה שראיתם פה זה Abandoned Mineshaft, מכרה נטוש. והמערה הזאת הופכת להיות מעניינת יותר ויותר מרגע לרגע. אני רוצה את הרדסטון הזה. הרעש ברקע של הסקלטון מלחיץ אותי. יופי. עכשיו בואו נכין לנו מקום מסתור. מעולה. בואו נניח פה את הפרנס שלנו. ונתחיל להתיך ברזל, סוף סוף. זה הולך לקחת זמן. בגדול היוצרות הולכות להתהפך מכמה סיבות. קודם כל אני מייצר לנו מצפן. ועכשיו זה לא משנה לאן נלך. אנחנו נדע את הדרך חזרה, כי המצפן הולך להצביע בדיוק על הספון. ובגלל זה הספון הוא כל כך חשוב. כל כך חשוב להתמקם בו. באמת, אני לא יכול להסביר עד כמה. המצפן מביא לשם. ככה מוקדם מאוד במשחק אפשר לנווט בכל מקום בעולם הזה בלי לדאוג לגבי ללכת לאיבוד. דבר שני, ככל שיש לנו יותר ברזל אנחנו נמגן את עצמנו. וירד לנו הרבה פחות HP בכל מתקפה של האויב. ככה האויבים יהיו פחות ופחות מפחידים. ואנחנו נוכל בעצם להסתובב בכל מקום ולהיות בטוחים. כמו שיש את הסמוקר, המעשנת, שמבשל אוכל יותר מהר, יש כלי אחר שבעצם מבשל יותר מהר את החומרים, שמתיך יותר מהר. זה נקרא Blast Furnace,
הדבר הזה דורש כמה חתיכות ברזל, ואני לא רוצה כרגע לבזבז את הברזל על זה, כי יש דברים הרבה יותר קריטיים, כמו שריון, כמו דלי מים. דלי מים יהיה חשוב מאוד בקרוב, ותכף תראו למה. בגלל שאין לי סבלנות, בוא בינתיים נייצר חלק מהדברים. נתחיל במצפן, חתיכה אחת רדסטון, 4 חתיכות ברזל. איזה יופי, יש לנו מצפן, הוא מצביע בדיוק על הספון פוינט. שמה זה הספון. אוקיי? דבר שני, בוא נתחיל לייצר לנו שריון, יש לנו 0 שריון כרגע. נתחיל וואו, צ'סט פלייט. כל כך הרבה חתיכות. סולאפ. אנחנו נמשיך, ואנחנו נייצר קסדה, הכי טוב. וזה בדיוק החתיכות שיש לנו. ואנחנו נמצא עוד ברזל די מהר, כי המקום הזה הוא טוב. והשתמשנו בכל הברזל שיש לנו, בצורה הכי חכמה לדעתי. הגיע הזמן להמשיך. אני מעדיף לחבק את הקיר השמאלי, זה הרגל. אני באתי לפה כי היה פה משאבים שהייתי צריך דחוף, אבל עוד לא בדקנו מה יש פה. אנחנו ניקח זהב, למרות שהוא עדיין לא חשוב, הוא יהיה לנו חשוב בהמשך. ראיתי שיש שם עוד ברזל, אני רק רוצה לוודא שפה אין עוד כלום. יש פה עוד ברזל. יופי. יש פה עוד הרבה מאוד, אבל ניקח אותו בחזור, כי אני רוצה לעלות למעלה ולראות מה קורה פה. בגלל שזה למעלה ולא למטה, אני יודע שאני כנראה הולך לחזור. זה יכול לרמז שיש באזור דנג'ן. דנג'ן זה חשוב מאוד, כי אפשר לעשות ממנו XP farm. טוב, אז יש פה לרדת למטה. לפני שאני יורד למטה, אולי אני כן אקח את המשאבים שעברתי לידם. זה קצת שיגוע, אבל זה יעיל יותר ואסטרטגי לשחק ככה לדעתי. יש לנו מלא ברזל ואפשר לקחת אותו ואפשר גם לעשות שריון באותו רגע, כי אז אנחנו נהיה יותר בטוחים והסיכוי לאבד את כל הדברים פוחת ופוחת. אנחנו הופכים להיות כמו וולטר ווייט, הדיינג'ר, הסכנה, ולא אלה שמפחדים מהסכנה. מאיפה זה בא? אני חושב שזה מבעד לקירות. הנה זה, מכאן. הוא יכול לעבור כאן? אוקיי, הוא עדיין הוריד לנו יחסית HP. ואנחנו נתמגן אפילו עוד יותר. הוא היה מוריד לנו הרבה יותר, תאמינו לי. אם לא היינו עם קצת הארמור שיש לנו עכשיו. אנחנו מוצאים הרבה מאוד ברזל, ואנחנו מתחילים להתקדם. יש פה ברזל בשפע. 16 ברזל. בואו נעיר קצת את המקום. אוי אוי, אתה יכול להגיע לשם? Not today, thank you. וואי. הקטע הוא לי יש לו קשת ולנו לא. אנחנו לא יכולים לפגוע בו אלא אם כן נשבור את הקיר. אני חושב שבקרוב מאוד אנחנו נעלה בשביל עוד קצת אוכל. אני רק רוצה את הברזל הזה. אפילו נעלה לבנות לנו בסיס התחלתי. כדי לשים את כל הדברים שלנו בתיבות. אוקיי. אנחנו נצטרך עוד אוכל בקרוב. בואו נעשה דבר כזה. זה מה שאני אוהב לעשות. תראו איך אני עולה למעלה. ראיתם את זה בסרטון הראשון למי שראה. אבל אני לא יכול לבנות על זה כי רשמתי על הסרטון השני, אפשר להתחיל מכאן. אני הולך לפי המצפן.
בסדר? אוקיי. סבבה. אחרי שהלכתי לפינה שהיא לפי המצפן, אני בונה לי מדרגות. נעיר קצת את המקום בשביל הטעם הטוב. יכולנו גם לבנות שעון. שעון בונים כמו מצפן, רק במקום ברזל זהב. ככה היינו יודעים אם למעלה חשוך או מואר. אבל אני לא פוחד. לראות שנייה את החושך, לברוח חזרה. זה נראה שלילה. אז אנחנו נשען במיטה. בפעם הראשונה קיבלנו את ה-Achievements with Dreams, כל הכבוד לנו, אנחנו משכנו עד עכשיו בלי מיטה. אנחנו חיינו ממש על הקצה פה. יופי. יש פה עוד ברזל. איזה יופי. כל כך הרבה ברזל. מעולה. בואו נחקור את המקום הזה שלא ממש חקרנו. יש פה פחם וברזל. לא מעט. לא פוחד ממך זומבי. יש לנו בלוקים, נכון? בוא נכין פיקאקס מיהלום. איזה כיף זה. תמיד רציתי שיהיה achievement על זה, אבל דווקא אין. Yeah. אוקיי, עוד ברזל יש לנו כאן. ויש פה מים. מעניין מאוד. מה שעשיתי עכשיו הוא קצת מסוכן, כי אפשר להילחד במקומות כאלה ולא לזכור איפה היציאה. פלוס הלחץ, ואז למות שם. יופי. עוד קצת פחם שאנחנו ניקח. .39 ברזל ספר בינתיים. יש פה מים. זה לא הכי נוח, במיוחד לא נטו בשביל פחם. אני עושה דברים נטו בשביל הכיף, לא נטו בשביל פחם. איפה המדרגות שלנו? זה כאן. אז מה שאני הולך לעשות עכשיו, תראו מה אני אעשה. קודם כל אני אסמן את זה בצורה הזאת. אוקיי. אני אעלה פה בנקודה הכי קרובה שאפשר למעלה, איפה שאין כלום. ואני אעשה לי עמוד גבוה. וככה שיסמן לי בצורה ממש טובה איפה המערה הזאת נמצאת, כדי שנוכל להמשיך בדיוק מאיפה שעצרנו. ממש כמו לשמור את ההתקדמות ולחזור. תראו כמה גבוה אני בונה. יפה.
איזה יופי. הבסיס שלנו, הספון, הוא שמה, בכיוון הזה. אני הולך להשתמש בסירה כדי לרדת. מעולה. יש לנו את העמוד הזה, זה מסמן לנו מאוד טוב את המקום. אנחנו צריכים עוד אוכל, אז זה מעולה שיש לנו כבשים. לא צריך וול יותר, זה בסדר. רגע, דרומה. בעצם לא צריך להסתכל דרומה, יש לנו את המצפן. הוא מצביע, כפי שאתם רואים, בדיוק למקום הנכון. עוד אוכל. בואו נפנה קצת מקום, דברים שאני פחות צריך. אנחנו מסתדרים פה עם אוכל בסוף. יש מצב שאני פשוט אחזור כבר למערה, אתם יודעים? בואו נניח סמוקר, נתחיל להכין את האוכל ונעבור על האינבנטורי שלנו. אוקיי? בואו נראה מה אנחנו לא צריכים ונשליך את זה מכאן. לא צריך את זה, אבל רגע, שנייה. בואו נשים פה גם פרנס, כי אין לי עדיין בלאסט פרנס, ונתיך את כל הברזל הזה. ניקח חצי, נשים את החצי הזה פה, ונבשל כבר את הדבר הבא. בזמן שזה עושה את העבודה, בואו ניפטר מכמה דברים, ונראה אם באמת צריך כבר לבנות בסיס וטבות. את האור אני הולך להצטרך בקרוב, לפס אני גם הולך להצטרך. בלוקים תמיד טוב שיהיו קצת. רדסטון אני לא יודע אם אני צריך, אבל עדיף שיהיה ליתר ביטחון, לפחות סטאק אחד. כדור שלג אני לא צריך, יש לי מלא ליד הבסיס. פלנקס אני צריך. נוצות אפשר לייצר עם זה חצים. יכול להיות שאצטרך, אם אני מוצא עכשיו דאנג'ן של סקלטונס, אנחנו לא צריכים נוצות. וול אני כבר לא צריך, כי יש לי מיטה, אחת זה מספיק. יהלומים ברור שאני צריך, מקלות. דלעת אני צריך בהמשך. גן פאודר גם. רפטינג טייבל, בלק וול לא צריך. סטרינג, אפשר לייצר עם זה חכה ואפשר לייצר עם זה קשת, עדיף שיהיו לפחות כמה. יש לנו זהב שאנחנו עדיין לא צריכים, אבל בסדר, יש לנו. זה יוצא מהזומבים, רוטן פלאש, אני לא משתמש בזה בשום שלב המשחק. יש לנו מיטה, יש לנו עוד אוכל, בואו גם נשים אותו. ועכשיו שנפטרנו מכמה דברים שאנחנו לא צריכים, אנחנו רואים שיש לנו בסך הכל מקום באינבנטורי. יש לנו יותר מחצי תפוס? כן, כנראה שכן. בואו נסתכל, נשים את זה ככה מסודר. אני הייתי אומר, אולי זה מספיק. ואולי זה מספיק מקום פנוי. את זה אני מעיף. אפשר לחשוב גם מה נמצא במערה, זה לא כל כך הרבה סוגים של לוט אנחנו נמצא. במקרה הכי גרוע, אני פטר מבלוקים. או מהדלת, שאנחנו נמצא עוד הרבה ממנה בהמשך. אני חושב שיש לי מספיק ברזל כדי להכין בלאסט פרנס. בואו תראו איך עושים בלאסט פרנס. ככה. קודם כל, אנחנו נכין עוד פרנס. הנה, משתמשים גם באבנים, מתפנה עוד מקום. אנחנו ניקח 3 קובלסטון, ואנחנו נתיך אותם. עד שזה יסיים, אני אכין עוד ארמור מברזל, מכנסיים ונעליים. מגן מלא.
אוקיי. אחרי שזה יסתיים, אנחנו מחזירים אותם לעוד סיבוב. עכשיו זה סטון, ואנחנו צריכים סמוד סטון. צריך פעמיים. מה עוד אפשר להכין מברזל? יש לנו שירס, זה לא דחוף לנו. זה יש לנו כבר מאבן. חרב, נשאר בינתיים עם החרב מאבן, זה הספיק לי בינתיים. אנחנו נמשיך לייצר דלי. אוקיי, דלי זה די חשוב. ועדיף גם למלא את הדלי הזה במים. שנזכור, נשים אותו פה. אוקיי, יש לנו 3 סמוד סטון. אנחנו ניקח את הפרנס הזה. ניקח עוד ברזל. וככה עושים בלאסט פרנס. 3 סמוד סטון. פרנס רגיל באמצע. וכל השאר ברזל. ויש לנו בלאסט פרנס. ואני שם את הכל פה. וזה יהיה הרבה יותר מהיר עכשיו. תכף שיש פה תשקיעה, ואני כבר מוכן עם המיטה, לא צריך להתקל בשום מוב. אני מניח אותה, ואני עושה אפילו ככה, ברגע שיחשב לילה, אנחנו יכולים לישון. כל זה, במה שאנחנו מחכים לבלאסט פרנס שיסיים. הנה, בבקשה. לא נתקל בשום מוב עכשיו, כי ישנו על הרגע הראשון. אור, כמו שאתם רואים, יש לנו מספיק ברזל כדי שזה יחשב ספר. כרגע, מה שאני רוצה לעשות, האם אנחנו קרובים למקור מים? אני לא רוצה לאבד את זה. בואו ניתן לזה לסיים. אנחנו נמלא את הדלי במים. מה שאנחנו נעשה זה נמשיך במערה, נעשה לוטינג על כל המשאבים שלה, ונמצא לבה. את הלבה אנחנו נהפוך לאובסידיאן, ומה שאנחנו נעשה עם האובסידיאן, זה נייצר שער לנת'ר. הכל בקול, בסטלבט, על הדרך. בבקשה, יש לנו מספיק ברזל. ניקח את אלה חזרה. אפילו בכיוון הבסיס. בואו נראה איפה יש לנו מקור מים. ממש כאן. דלי של מים קרים כקרח. עוד חזיר. בואו נרוג אותו. בסדר גמור. אנחנו צריכים דרומה? לא. איך יכול להיות? אנחנו צריכים צפונה, טעות שלי. למערה. אני שומע תרנגול. נהרוג גם אותו. כל אוכל כרגע זה מבורך. יש פה עוד מערה, אבל אני רוצה את המערה הספציפית שהיינו בה מקודם. גם פה יש עוד מערה, אבל אני רוצה את ה... אנחנו נגיע גם לזאת, אנחנו נגיע לעוד הרבה מערות. אנחנו מחפשים את העמוד הגבוה שבנינו. הנה העמוד. צריך להיזהר לא ליפול, זוכר שזה גבוה. אני רוצה... לא צריך לעזר במים, אפשר להשתמש בסירה. מי צריך מים כשיש סירה? מחוץ להקשר של מיינקראפט המשפט הזה מוזר מאוד, אבל בהקשר של מיינקראפט makes perfect sense. אנחנו ממשיכים. Going in. Wish us luck. אני חובק את הקיר השמאלי כמו מקודם. מה אתם אומרים? נראה מה יש פה.
יש פה עוד ברזל שפספסתי. ברגע שיש לי 64 ברזל ספר, מבחינתי, אני כבר לא נוגע בברזל, אני לא נותן לו לעכב אותי יותר. מה שאנחנו צריכים זה יהלומים ודברים יותר מיוחדים. אוקיי. בוא ניתן להם להרוג אחד את השני. למרות שעכשיו אני לא פוחד מהם. ידעתם שזה יכול לקרות? בואו תראו איך אני נלחם בהם. אל תתחילו רק עם הלאגים. לא, עם הלאגים זה ממש מסבך את העניינים. וואי. ככה עושים, בורחים עד שהרעב מתרוקן קצת. מסוכן פה. בטח. תנו לי לחכות שהרעב יתרוקן. יופי. האם הרעב יתרוקן עוד קצת? הוא כן. בואו נחכה שזה יקרה. סיבוב שני. המקום הזה מפחיד, אין מה לעשות. מיינקראפט קומבט 101. וואו! אני לוחץ F3 ליתר ביטחון, כי אני יכול למות. אין לי גם... וואו. אין לי גם מקום לברוח אליו, אם תשימו לב. אני חושב שאין צורך ללחוץ F3. בגלל שיש לנו את העמוד הזה, אנחנו יודעים לאן לחזור. אם לא מפסיקים לרוץ, יש להם סיכוי קטן מאוד לפגוע. אנחנו פה על הקצה. האם באמת היינו מוכנים למערה הזאת? בואו נהיה קולים ונהיה טובים פשוט. אוקיי. נניח סמוקר. אני אוהב אקשן. כמה נשימות עמוקות וחוזרים להילחם בכל הרבק שאפשר. איפה אתם? הנה אתם. בואו, מי בא עליי? אוי ואבוי! You died. תראו מה אני עושה אם אני מת. דרומה, נכון? לא, צפונה. המקום שמתנו בו הוא מאוד מסוכן, ואנחנו נקווה לטוב. בואו תראו איך עושים את המיטב כדי לא לאבד כלום כשמתים. יש פחות ופחות לאגים כי כבר היינו פה. במקומות חדשים יותר יש לאגים. אסור להתעכב כי אם תוך 5 דקות בערך אנחנו לא נעשה את זה, הכל ייעלם. אז אין עיכובים, אסור לקחת סיבובים. צריך להגיע דוך לנקודה בה מתנו.
אנחנו כן נשתמש במים כי אין לנו סירה. אין זמן לבנות כלום. אנחנו חייבים להגיע דוך. אני לוקח קצת דרט ליתר ביטחון, כדי לבנות לעצמי, כדי לטפס על דברים. עכשיו, זה שהערנו גם בלפידים את איפה שהיינו, זה טוב. כי לא אמורים לעשות שם ספון מובים, כי המקום מואר עכשיו. אני רוצה ליפול אל המים האלה בדיוק. אם אני מפספס בקצת, זה בעייתי ביותר. אוקיי. יופי. בגלל זה בנינו דרט. ובואו ננסה להגיע דוך כמה שיותר מהר. וזה היה פה. איפה מתנו? הנה הדברים שלנו. איזה יופי. צריך רק להיזהר לא למות שוב. למרות שאם אנחנו מתים שוב, זה עדיין מאפס לנו את ה5 דקות האלה. או כמה שזה לא יהיה, זה בערך 5 דקות, אני לא זוכר את הכמות המדויקת. בואו ניקח את כל הדברים, נדאג שהכל באמת עלינו. והכל עלינו. אני מאוד מאוד רוצה להגיע למקום בטוח. בואו נתמגן. אוי שיט, לא הצלחנו להתמגן. יש לנו את כל אלה. אני חושב שלקחנו הכל, אני מאוד מקווה. בואו נאכל. איזה יופי, אנחנו ראינו שהקרב הזה היה טיפה גדול עלינו. את האמת שאם זה היה בנורמל ולא בארד, זה היה בהכרח מתאפשר, אבל אנחנו משחקים בארד ואנחנו נמשיך.